בתפריט העיצוב יש פה מספר נושאים שונים. בצד ראשון מדבר פה על הגודל התא, על הנושא של הרוחב והגובה וכן הלאה. אנחנו רגילים בדרך כלל לשנות את העמודות ככה ואת השורות ככה בצורה שכזאת. ניתן גם להגדיר את זה וככה לקבוע איזה גודל מסוים ידוע. למשל אני מסמן, אם אני מסמן את שלושת אלה שהגובהם שווה, ואני אלך לעיצוב ויגיד לכאן גובה שורה, הוא ייתן לי את המידה 17-25. ואני יכול להגיד אני רוצה 20. ואז הוא משנה את הרוחב, את הגובה ל-20. אם אני אגע כאן ואני אגיד לו את אותו דבר, הוא כמובן לא ייתן לי גובה כי לא קיים, כי זה גבעים שונים יש פה. אבל אם אני אתן עכשיו 20, אז באמת זה יהיה הגובה שיהיה זהה לכל העמודות בגיליון. אותו כנע לגבי הרוחב. נגענו כאן. קודם כל נראה את הרוחב המקורי, שאני עומד באחד מהם, או כאן עמודה שלא שונתה עדיין, אז העיצוב המקורי, הרוחב שלה, הוא כאן 8.43. יחסית אליו, תנו לי את המידות החדשות. אז אם אני בא לכאן, ואני אומר לו כאן, אני רוצה נניח כאן רוחב עמודה של 12, Enter, אז כל עמודות נהיו בהתאם. אבל גם כאן, אם אתם רוצים לשנות רוחב של מספר עמודות, יותר פשוט תסמנו לי את כמה עמודות ותשנו את הרוחב. וכל אותם 5 עמודות או 10 או כמה שלא תגדירו בטווח המסומן, ישתנה רוחבם בהתאם. יש פה גם אפשרויות לכל מיני דברים אוטומטיים, כמו שאנחנו עושים. אז אם למשל אני קצת אשחק, ייקח את זה גבוה ויקח את זה קטן, ויקח את זה גבוה כאן, ואת זה אני גם אעשה יותר מדי קטן ככה. עכשיו אני רוצה כאן אוטומטי, אני אסמן את כל העמודה, ויגיד לו, תעשה לי גובה אוטומטי. ואז אופ, כל העמודות חזרו להיות סטנדרט על פי המקור, כמו שבהגדרה המקורית של התוכנה. תוקנה לגבי העמודות, אני יכול לגעת כאן ולהגיד לו יש לי בעיה רוחב, תעשה אותו רוחב אוטומטי. ואז הוא משנה אותו, לא על פי ההגדרות הפעם, על פי כאן הרוחב של כל אחד ואחד מהנתונים שיש. גם כאן, אם היה לנו תא גבוה, גדול יותר, כמו זה, והייתי משנה את הרוחב בצורה ידנית, והייתי אומר לו, תראה לי כאן את הגובה האוטומטית, הוא היה מתאים אותו בהתאם לנתונים. ראינו שאני לוחץ כאן על הייצוב, אני יכול להגיע לרוח אתם אוטומטית. או, עכשיו, אתם אוטומטית, שאני עושה כאן, למשל אתם אוטומטית, אז הוא מחזיר אותו להגדרות היצרן. אבל מה עם הגדרות היצרן? האם אני יכול לשנות אותם? האם אני יכול לשחק איתם? בהחלט כן. רוחב ברירת מחדל, אני קובע אותו. נניח, אני רוצה אותו, לעשות אותו 15. ואז כל פעם שאני כרגע, אתם רואים כאן, אוטומטית, הוא משנה את הרוחב של הגיליון בהתאם לקביעה החדשה. ואז שאני אעשה עכשיו כל שינוי, הכל יחסית לנקודת מוצא כאן. אני אראה את זה גם כאן. אם אני בא לכאן, והרוחב כאן הוא כמו שזה לפי הסטנדרט הרגיל. אז אתם זוכרים שההגדרה הסטנדרטית, ראינו כאן, הרוחב בעמודה הסטנדרטית זה 8.43. אז אם אני כאן מתחיל וקובע רוחב ברירת מחדל ל-12, אז זה כבר משנה אותו בצורה כזאת לכולם. במקרה, בנקודה הזאת אני מתחיל. לפעמים דווקא אתם תרצו לעשות אותו הפוך. אם יש לכם איזה עניין לעשות סרטוט מסוים, אז אני יכול להגדיר את רוחב ברירת מחדל דווקא קטן, נניח 3. ואז אתם רואים, יצרתי כאן ממש לוח משבצות, שעליו ניתן לסרטט. בכלל, לגבי סרטוט, מאוד ממליץ לכם להסתכל על הפרק שאני מלמד על זה, אפשר לעשות פה דברים מקסימים, עם האקסל ככלי סרטוט לכל דבר. אבל זה בנפרד. אנחנו יכולים גם להסתיר שורות, להוסיף שורות. למשל, את הכמות במלאה אני לא רוצה להראות. אני יכול לעשות ימין בעכבר והסתר, בעמודה הוסתרה. וכאן אני רוצה את הפריט 3, ימין בעכבר והסתר. את גיליון 1, רואים פה את הגיליון הזה, לא רוצה לראות אותו, ימין בעכבר והסתר. כלומר, החלתי כאן להסתיר למעשה 3 נושאים שונים, עמודה, שורה וגיליון. כאן בעיצוב יש לכם את כל ההסתר ובטל. אז אותו דבר, הסתר שורות בעמודות, אותם שורות שתסמנו או אותם עמודות שתסמנו תוכלו להסתירם, ויש לכם כאן את הגיליון. כאן יש את בדיוק הפוך, בטל הסתרת שורות. רק מה, אתה צריך לסמן את האזור שבתוכו כלו האזור המסומן. נניח כאן עמודה די מסומן, מוסתרת, אני מסמן את האזור הזה. ואז אני יכול להגיד לו כאן ימין בעכבר, אבל דרך התפריט אני יכול להגיד לו כאן, בטל ובהסתר, בטל הסתרת שורות. ואז באמת אותה עמודה, טעות, עמודות. עיצוב, בטל, בטל עמודת עמודות. ואז אותה עמודה באמת חזרה.
אז באמת רצוי, אבל אני חושב בקטע הזה, עם הימיני בעכבר, יותר פשוט. האפשרות האחרונה כאן, כל הקטע הזה אני אראה לכם כבר בסרטון הבא.